הדובר הבא שלנו, כמו שאתם רואים, אבנר בן זקן, היסטוריון של המדעים. חצי דקה אפרים, בבקשה. בבקשה. אני נהנה לזה. לא, הבעיה שעם אבנר אפשר להתחיל ולדבר בלי הפסקה על איפה מתפרסת מצודתו. הרעיונית, האידאית, המחקרית. הבן אדם הוא רב זרועות ורב שלוחות, הוגה נדיר וצנוע באותה מידה. אבל הכי יפה פה שזה מתחיל בביוגרפיה, נולד וגדל בשכונת ד' באר שבע. לא, הכותרת, הנדוס המרחב, אנחנו נדבר על זה, אבנר ידבר על זה. נגע בזה ארז בצורה מובהקת בעניין של כמה אנחנו קשורים לרעיון המדינה, כמה היא הפכה לרפלקסיה אצלנו, כמה אנחנו לא יכולים להתנתק ממנה. רק עוד רבע מילה בעניין של הרשת, דווקא למה ששלום אמר. אני חושב שאנחנו מצד אחד כל כך אדוקים ונאמנים לרעיון המדינה, ושממנה יתחיל הכל וממנה ייגמר הכל ורק שמה, ואנחנו לחלוטין לא מתחילים לפענח את מה שהרשת עשתה פה. וזה נראה גם מצד אחד שאנחנו משאירים את השדה לכל מיני עתידנים הזויים או פחות הזויים, אבל זה באותה רמה של ספקולציה. אנחנו עוד לא מתחילים לפענח מחקרית את זמן הווה. הרשת כל כך נוכחת בחיים שלנו. המרחב המארגן הגדול, השכן שלנו, האיחוד האירופי, מתקיים 97% ברשת בכלל. נוכחות אמיתית, מטבעות ועניינים וסחר וזה הכל שרתי מחשב. זאת אומרת, הרשת קיימת ואנחנו לא מבינים מה קורה פה, וזה מעלינו. אנחנו רואים כל מיני אפקטים, לא מספיק מתייחסים לזה, לא במחקר, וכמו שאמרתי, בחרתי בכוונת מכוון להביא עתידן מנומק, טיפה יותר מאחרים, והוא הראה לנו זווית. אז אני מאוד מאוד מתכבד, סליחה אבנר שגזלתי ממך, אני מאוד מתכבד להזמין את הפרופסור אבנר בן זקן, להעשיר אותנו וללמד אותנו. בינתיים שדודו מעלה את המצגת, קודם אני רוצה להודות לו, לא רק על האינטרודקשן האנושי שלו, במקרה הספציפי שלי, אלא על זה שהוא בתושייתו, בילדותיותו ובחן הרב שיש לו, שומר עם כולנו על קשרים, והוא הצליח להביא אותנו יחד. יש פה אנשים שאני פוגש פעם ראשונה, יש פה חברים מהעבר שאני פוגש שוב, והקשרים איתם רק מתחזקים, והתחושה, אני באתי לעלות לבמה והוא הציג אותי ואמרתי, וואו, אני מרגיש אולי אחד המקומות היחידים שאני מרגיש ממש בבית, והכי נוח שיש בעולם. אז תודה לכם על החברות, כן. הדבר השני שאני רוצה להגיד זה כמה מילים של אפולוגטיקה. אני לא, פרופסור צפדיה הוא גיאוגרף פוליטי, אני לא גיאוגרף פוליטי. ההתמחות שלי היא אחרת לגמרי, העניינים המחקריים שלי, כפי שחלקכם יודעים, תמונים היכן שהוא במאה ה-16. אני כשנסעתי לאמריקה החלטתי לעשות לעצמי דפוליטיזציה ולברוח לגמרי מהשאלות האלה. זה הביא לי אושר רב אגב. חזרתי ארצה וחזרתי להיות פוליטי, וכפי שאולי אתם יודעים, גם פעיל בזירה הציבורית עם כל אותו סיפור של בחירות אזוריות. אז כשדוד ביקש ממני לשאת דברים פה, אני חשבתי שזאת תהיה אולי הזדמנות טובה בשבילי לקחת את הרעיונות שאני מנסה לדבר עליהם בזירה הציבורית ולעשות להם איזושהי קונספטואליזציה. אתם רואים את הכותרת שזה הנדוס המרחב כתנאי הכרחי לצדק חברתי, ומובלע בכותרת הזו, מובלעת הרמיזה שלמעשה שני הדברים לא הלכו יחד, לפחות מבחינה תיאורטית ומבחינה היסטורית עד עתה, ואני אנסה במהלך הפרזנטציה הזו להראות שהם חייבים ללכת יחד, שני המושגים האלה מעתה ואילך, בגלל סיבות היסטוריות, כלכליות ופוליטיות של השנים האחרונות. תודה. אז אלה שני מושגים שהם שונים. מושגי היסוד שמארגנים את הקונספט האלה, זה שני מושגים, אני קורא לזה ראש ומקום. הנדוס המרחב, מה שאנחנו נגיד בצורה מאוד כללית, זה דינמיקה של שינויי גבולות פנימיים של ישויות פוליטיות שהן כבר קיימות. זה הנדוס המרחב. יש הנדוס מרחב אחר שאנחנו מתקנים
גבולות בין מדינות כמו ארם נהריים עכשיו, אנחנו בירדן, אבל זה לא העניין. אנחנו מדברים על מדינות קיימות ודינמיקה פנימית של החלוקה שלהם, שאנחנו מגלים אגב בשנים האחרונות, בשני העשורים האחרונים, אני ארחיב על זה, שהעולם, לפחות מדינות ה-OECD, הפכו להיות היפראקטיביות בדינמיקה הזו, מסיבות מאוד מעניינות. וצדק חלוקתי זה כמובן משהו שמתייחס לראש, לפר קפיטה, חלוקה של זכויות ומשאבים, כן, שנעשית ברגע מסוים, יגידו כמה הוגים. אז אני רוצה לעמוד על כמה מהגישות הפילוסופיות פוליטיות שעסקו בשאלה הזו, לפחות מהתקופה היוונית. אריסטו הוא הראשון שמדבר על צדק חלוקתי באתיקה הניקומיקאית שהוקדשה לבנו ניקומקוס, ושם בספר ה' הוא מתאר לנו פחות או יותר את התפיסה שלו של שלמות ושל חלוקה נכונה, שזה תמיד תוצר של איזון בין יתיר לבין חסיר. זאת אומרת, שום דבר לא צריך להיות יותר מדי מוגזם. הוא גם בונה לנו את הפרמטרים פחות או יותר של אמצעי שווה וצודק, שנדע מתי זה באמת צדק חלוקתי. והוא גם אומר לנו איזה משהו מעניין שאנחנו נחזור עליו לקראת סוף ההרצאה הזו, שמי שעושה עוול יש לו יותר מדי, מי שסובל עוול יש לו פחות מדי. עכשיו, באתיקה הניקומיקאית הוא בונה לנו את הפרמטרים, אבל עולה השאלה, אני היסטוריון, וזה הדבר שהכי מעניין אותי, שמבחינה היסטורית, מתי זה קורה שאנחנו עושים את הפעולות האלה. והפעולה הזו, לפי אריסטו, נעשית ברגע מאוד מסוים, הוא מדבר על זה בספר אחר בפוליטיקה. זה הרגע שבו אנחנו עוברים ממצב טבעי למצב מדיני, זה הרגע שבו היינו פעם, אם תרצו, חברות שמלקטים וציידים. החלטנו כולנו להתארגן יחד ולהגיד בואו נגור, במקרה הזה ודאי זו עיר מדינה, בואו נגור ביחד ונקבע את הכללים של המגורים האלה יחד. כמובן שמעבר כזה, הוא לא מרחיב על זה יותר מדי, אחרים יבואו בעקבותיו במאה ה-17, אבל מעבר כזה מגלם בתוכו גם את הצורך באמנה חברתית שמתורגמת יותר מאוחר לחוקה, אבל באותו רגע שאנחנו עושים סוג של אמנה חברתית כזו, זהו הרגע שבו אנחנו מחלקים את אותם זכויות, את אותם משאבים. צדק חלוקתי קשור ברגע היסטורי של כינונה של אותה ישות פוליטית. וזה קריטי, אנחנו נראה גם בהמשך לגבי השאלה של מה יש לנו במדינת ישראל. לאורך השנים אנחנו מוצאים שהתיאוריות האלה מתגלגלות, כפי שאמרתי, לשאלות של חוקה, אבל מי שבאמת חוזר לזה זה ההוגה האמריקאי ג'ון וולס, ותודות לחברנו פרופסור דהן, מהדורה מסוימת של Theory of Justice יצא גם בעברית. נכון, יוסי, אתה מאחורי זה. ומה שרולס אומר לנו זה דבר חדש. בסדר, נכון שאנחנו עושים צדק חלוקתי בתחילתה של הישות הפוליטית, ברגע שעברנו ממצב מדיני, מצב טבעי למצב מדיני, אבל קורה במדינות מסוימות שלאורך הזמן, בגלל סיבות כאלה ואחרות, למרות שהיה לנו צדק חלוקתי בתחילת הדרך, ולמרות שהייתה לנו חוקה, ולמרות הייתה לנו איזו היסטוריה מפוארת של זכויות, יוצא שבמהלך הדרך ישנה הצטברות של תקלות כאלה ואחרות, שמחייבות אותנו לעשות כמה מהלכים שייצרו איזושהי חברה שהיא יותר הוגנת, ומכאן גם אנחנו מבינים ממנו שהפעולה הזו של צדק חלוקתי היא איננה אקסקלוסיבית לרגע המעבר ממצב טבעי למצב מדיני, אלא מנגנון שצריך להפעיל אותו מדי פעם בתוך הישות הפוליטית שקיימת לאורך שנים ותמשיך להתקיים בצורה מאוזנת והוגנת כל זמן שנפעיל את המנגנונים האלה. ואצלו זה כמובן הפריימרי גודס הידועים שלו ושני עקרונות צדק שמפעילים אותם בצורה תמידית, וזה מין סוג של התוכנה שיוצרת את החברה הזו לחברה הוגנת וצודקת, שבה מתחולל אותו צדק חלוקתי באופן תמידי ולאורך זמן. גם מאוחר יותר יש לנו הוגים אחרים, עמית שלו, למען האמת, שגם מגיב על הדברים של רולס, אמרתיה סן, הוא כותב את זה בעיקר ב-Freedom as Development, אבל יש לו גם ספר נוסף שהוא באמת התגובה ל-Theory of Justice, שנקרא The Idea of Justice, שהוא ספר קצת שונה, אולי אפילו קצת יותר בעייתי, אבל הרעיון של סן זה להגיד, זה נכון כל מה שרולס אומר, אבל הוא לא באמת כיסה את הבעיות העיקריות. אנחנו מוצאים שהסיבות העיקריות לאי שוויון, או לעוני במקרה שלו, כי הוא חוקר של עוני, זה למעשה קיפוחן של יכולותיהם של בני האדם.
ותפקידה של המדינה, אם אנחנו רוצים לדבר על צדק חלוקתי, זה לא רק לחלק את אותם דברים, אלא לדאוג שאותן יכולות של בני האדם תמיד יהיו מטופחות על ידי המדינה, כדי שבני האדם יוכלו לגאול את עצמם, לגלות את עצמם וליצור סוג של מוביליזציה. אז מכאן גם אנחנו מוצאים שישנן תיאוריות מאוד נפוצות בעידן של העשורים האחרונים, ה-redistribution of wealth, שיש להם כמה עקרונות שצריך להעביר מצד לצד. הנחות היסוד של התיאוריות האלה הן דווקא הנחות יסוד כלכליות, שבבסיסן מונחת הדאגה המאוד גדולה מכך שהשיטה הקפיטליסטית לאורך השנים יוצרת אצברים של כוח ושל הון, ואם השיטה הקפיטליסטית חפצת חיים, כדי לשמור על מנגנון התחרות שהוא חיוני כל כך, אנחנו חייבים ליצור מנגנונים שמפיצים את ההון כל פעם מחדש. אז אנחנו מוצאים, שאני מנסה להראות לכם, שמאז אריסטו, דרך רוס, דרך סן, ועד לעידן הזה של ה-redistribution of wealth, כשאנחנו מסתכלים על צדק חלוקתי, אנחנו מוצאים מנגנונים שונים שמתייחסים למדינה, אבל איננו מוצאים את המרחב כפרמטר חשוב להגדרתו של הצדק החלוקתי. זה דבר שהוא לא קיים, כן? והשאלה הגדולה היא למה המרחב נשאר מחוץ לשאלות של צדק חלוקתי. אני נוקב פה בכמה סיבות שהן לטעמי, אני בטוח שישנן גם סיבות נוספות שאתם יכולים למצוא. אני חושב שההתייחסות, התיאוריות מתייחסות למדינות כאל גוף מונוליטי, כן, שזה המושא של התיאוריות, קדושת המאזן של חלוקת העבודה הלאומית, כן, בשאלות הכלכליות, זו נקודה שהיא חשובה להמשך הדיון שלי, בגלל זה אני מציין אותה. אי השוויון לרוב נתפס במושגים מעמדיים, כן, אנחנו רוצים לטפל, אנחנו לא נדבר באזורים, אנחנו נטפל במעמדות, כי יש אנשים מהמעמד הזה פה ואנשים מהמעמד הזה שם, כך שהגיאוגרפיה היא לא משנה בדיוק. חלוקה אזורית ומוניציפלית שהיא יוצרת, כתבתי מאזן, רציתי לכתוב מאזן אימה, אתני, לאומי, דתי, אף אחד לא רוצה חלילה לשנות את הדברים האלה, זה באמת סוג של מאזן אימה כשאנחנו מגיעים לפחות למקרה הישראלי. התיאוריות הליברליות עוסקות בפרקטיקות, במוסדות, בזכויות, אבל הן לא עוסקות בחלוקת המרחב, מטבען של התיאוריות הליברליות שעוסקות באדם ולא בסביבה. והדבר האחרון זה שישנה תפיסה מרחבית של צדק, זו התפיסה שאני קורא לה מסורת המהפכות האגרריות, שמתאימות למשטרים מרקסיסטיים כאלה ואחרים, אבל מושאי אותן מהפכות הן תמיד מעמדות ולא מרחבים. כך שאני עדיין לא מוצא את שאלת המרחב בתוך הסכמה הזו. אז גיאוגרפיה זה הפרמטר או גוף הידע שאני חושב שבשנים האחרונות הוא חיוני להכניס אותו לתוך הדיון כדי להבין בדיוק את בעיות אי השוויון שיש לנו בעולם. וגיאוגרפיה מטבעה, כן, אנחנו לא שואלים את השאלות של אי שוויון ביחס לגיאוגרפיה, אבל אני רוצה לשאול למה היא יכולה להיות מרכזית לאי השוויון, ובכלל איך היא קשורה בשאלת הפצת ההון מחדש. האם מרחבים יכולים להיות יחידות מחשבה של קונספט, של מחקר, שבאמצעותם אנחנו נוכל לשאול את השאלות המסורתיות האלה באופן רענן וגם מרתק יותר לדעתי. אז מה עושה גיאוגרפיה? כן, קודם כל אנחנו מסדרים את המרחב באמצעות הגיאומטריה, כן, זה עניין שהוא קריטי ואני ארחיב את הדיבור עליו עוד שתי שקופיות. אנחנו ממפים, כשאנחנו ממפים אנחנו לא סתם ממפים את המרחב, אנחנו מייצרים יחסי כוח תוך כדי המישור. תפקידה של המפה הוא לא ליצור איזשהו פרוג'קשן אובייקטיבי של מציאות גיאוגרפית שנמצאת היכן שהוא, אלא ממש לייצר מחדש את יחסי הכוח, ועושה המפות מאוד מודעים לכך כשהם עושים מפות. כמובן, אני אגיד שקודם כל, לפני הכל, כל מפה, היכן שהיא בהיסטוריה, ודאי וודאי, כפי שנראה בדוגמה שאני אביא, המפות העתיקות ביותר, תכליתן הייתה להסדיר את יחסי הרכוש בין היושבים השונים במקומות. יחסי רכוש הופך להיות מושג מאוד מאוד קריטי. הוא היה מושג מאוד קריטי כפי שנראה בתקופה העתיקה. אני ארצה להגיד שיחסי הרכוש ולא היחסים המעמדיים הופכים להיות קריטיים מאוד בתחילתה של המאה ה-21. וכמובן יצירה תוך כדי המיפוי אנחנו עושים מפעילים מנגנונים של הדרה, של הכלה,
של הענקת משמעות לאזורים ולאוכלוסיות שגרות באזורים מסוימים, וכמובן גם יש את הייצוג והשימור של גופה של הישות הפוליטית. לא לחינם אתם רואים את המפה הזו של ישראל מאחורי ראש הממשלה, והמפה של ישראל פה והמפה של ישראל שם. הסטייטמנטס האלה של מפות בסופו של דבר גם יוצרים את קידושה של אותה ישות פוליטית שמונחת על אותו מרחב. תסתכלו על אחת המפות העתיקות. אתה חצית את האלפים משוויץ לאיטליה. זאת מפת הבדולינה שהיא נמצאת אולי המפה העתיקה ביותר, שהיא חרוטה על אבן, והמפה הזו כפי שאתם רואים, אתם יכולים, מה עשיתי פה? אתם יכולים לראות, חשבתי שיהיה לי אור כזה, אבל אתם יכולים לראות את הסימונים ועם נקודות, אבל אפשר ללכת לסכמה שלה. כן, אוקיי. אתם יכולים לראות את הסכמה של אותה מפה, כן? שבה אנחנו מוצאים כמה דברים מעניינים. אחד, הגדרה מאוד מאוד ברורה של מרחבים חקלאיים, מטעים וחלקות חקלאיות. כמובן אזורים של מבנה מגורים, שבילים שמובילים ממקום למקום. זו מפה שנעשתה לפני 3,000 שנה. השאלה, למה לעשות מפה? מה אתם כל כך מתאמצים כדי לחרות על אבן ולסרטט את המרחב הזה שאתם גרים בו? לא לחינם. הרפלקציה הזו יוצרת גם את ה-social contract בין האנשים שגרים באותו מקום. זוהי האמנה החברתית הראשונה. בואו נסמן ונסכים על הסימון של האדמות שלנו. זה שלי וזה שלך, כן? ואם יש בינינו מחלוקת, נלך לאותה מפה ונראה שהמפה הזו יכולה ליישב את המחלוקות, כי הסכמנו על תיאורה של אותה מפה. מה? 3,000 שנה בערך, כן? שבט הקמוני בערי האלפים, כן? זה משהו שנמצא שאנחנו יודעים שזה מעבר של חברות ציידים ומלקטים לחברות חקלאיות. אני חושב שהמעבר הזה הוא קריטי. אנחנו מוצאים אותו, את המהפכה החקלאית, כמקום שבו אחד, החוק עולה על סדר היום לראשונה, כי חוקים הם הדרך שלנו להסדיר את האופן שבו אנחנו יושבים באותו מקום. הסיבה העיקרית היא שחברות חקלאיות באופן כללי הן חברות נייחות. וכדי לנהל חברה נייחת אנחנו צריכים חוקים, בעוד שחברות הציידים היו חברות שהיו הרבה יותר נודדות. אני תמיד אומר שסיפורם של עשיו ושל יעקב, שזה חברת הציידים וחברת החקלאים, אני לא חושב שזה באמת תחרות בין אחים, אלא זה סוג של סיפור מחדש דרך דמויות של המעבר ההיסטורי הזה בין החברה הישנה, חברת המלקטים והציידים, עם כלכלה נוראית שחייבים לאכול אוכל טרי כל הזמן, שזה עשיו, לעומת הכלכלה השנייה של אותו אחד שהוא מבשל, כן? את האדום הזה, כן? והוא מוכר לו את הבכורה, כן? זה לא סתם מוכר את הבכורה, זה באמת החברות החקלאיות לוקחות את הבכורה, והוא גם נותן לו, מה עוד אליעז, חוץ מהאדום הזה, תמורת הבכורה? לחם! לחם! הסמל הכלכלי החשוב ביותר של חברות חקלאיות, זה הביטוי של הנייחות שלנו, אנחנו מייצרים לב. אז אנחנו רואים את זה במעבר הזה, ואני הייתי אומר, אריסטו כשהוא כותב, אולי במוחו מתגלגלים סיפורים דומים מערים ואזורים שהוא יודע עליהם בתקופתו. אז מה שאני רוצה להגיד, שקודם כל בתקופה העתיקה, הישויות הפוליטיות צומחות בוטם אפ. יש לנו את הרצון להתאגד, לחלק את האדמה, לייצר מפה, ואחרי שייצרנו את המפה, כלומר, הפרקטיקות הכלכליות הכי מקומיות, גורמות לנו לסמן את המרחב, ומזה כמובן גם אנחנו מפתחים הלאה לישות פוליטית שהיא קצת יותר מיישוב קטן, לעיר, אולי גם למשהו שמכיל כמה ערים, והנה יש לנו ישות פוליטית שנקראת מדינה. בעידן המודרני זה משהו אחר לגמרי, כן? אנחנו רואים את זה בדיוק ההפך, את הטופ דאון, שזה מבוסס על קטגוריות מטאפיזיות של לאום ושל דת. ההתייחסות שלי היא בעיקר למדינת הלאום, ואני חושב שדבש, כן? כבר נתן לנו משהו בכיוון הזה, כן? של דבש, דוד בן שבת. דבש נתן לנו כבר כיוון על מעמדה של מדינת הלאום המאוד רעוע, שאנחנו מוצאים אותו היום, ואני אנסה אולי לתת כמה הסברים לכרסום במעמדה של מדינת הלאום, אבל ככה אנחנו רואים את מדינת הלאום, אולי שתי מדינות הלאום, יש לנו מדינה מודרנית, אמנה חברתית כמובן אמרנו, אז אנחנו מקימים מדינה, זה יהיה המודל הסטנדרטי,
אנחנו נעשה אמנה חברתית, יהיה לנו הסכמה להתאגדות פוליטית, יהיה לנו אתוס משותף, יהיה לנו רגע היסטורי חגיגי, שבו אנחנו נגיד, וואו, החלטנו להתכנס ביחד. אני מאוד אהבתי את הביקורת של השופט לנדוי על אהרן ברק ועל המהפכה של האקטיביזם השיפוטי. לנדוי אמר משהו מעניין, הוא אמר, חוקה זה לא רק מסגרת חקיקתית, חוקה זהו אירוע חגיגי שבו אנחנו מתכנסים. ואומרים, הסכמנו להיות ביחד, הסכמנו על כללי המשחק המסוימים האלה, וכולנו נכבד אותם. לרגע החגיגי הזה ודאי וודאי במקרה הישראלי, כפי שנראה, לא היה קיים מעולם. אבל באופן כללי, כשמקימים מדינות מהסוג הזה, יש לנו את הרגע החגיגי, וכמובן יש לנו את החוקה, שהיא מכילה את כללי ההסכמה, אבל בצורה קצת יותר טכנית. בואו ניקח שתי רפובליקות גדולות, כן? אולי מדינות הלאום הראשונות שאנחנו מכירים בהיסטוריה. שתי רפובליקות, הצרפתית והאמריקאית, כן? וברור לנו ששם יש אמנה מעבר. הם יגידו, האמריקאים בוודאי יגידו שהם עוברים ממצב טבעי לממשל מדיני, הם יגידו שהפילוסוף שעומד מאחורי הכתף שלהם זה רק ג'ון לוק, כן? ובגללו הם חושבים, כמו מה שהם חושבים על החוק הטבעי, כולל התיקון השני לחוקה עם הזכות לשאת נשק לכל אדם. ובצד השני יש לנו את הצרפתים שקצת יותר מאוחר, ששם מי שעומד מאחורי הכתף של אותם אנשים זה התלמיד של ג'ון לוק, ז'אן ז'אק רוסו. אנחנו מוצאים את אותו מודל, נעשה אמנה חברתית, כן, האמנה החברתית תהיה סוג של חגיגה, נתרגם אותה לחוקה, אבל אז בשני המקרים האלה אנחנו מוצאים משהו מעניין, והוא חלוקתו של המרחב. עכשיו, הם מחלקים את המרחב באופן שונה, אני אתחיל דווקא עם הצרפתים. שהם עושים מיפוי, תראו את הדיפרטמנט של הצרפתים, הם מחלקים באמצעות טריגנוליישן את האזורים האלה, הם הולכים ממקום אחד, מעיר אחת, ומתחילים באמצעות מדידות של משולשים, כן, לשתי נקודות, והעברת ענך באמצע כדי לדעת בדיוק את המרחקים, לחלק את השטחים. אז תראו איזה יופי המפה הצרפתית נראית, היא נראית כמו איזה משושים, אבל ישנה פרופורציה פחות או יותר שווה בין אזור לבין אזור. יש כ-101 דיפרטמנט בצרפת, הם הרחיבו אותם כמדומני לפני כמה שנים, הם הוסיפו עוד כמה אזורים, אבל פחות או יותר מזמן המהפכה ועד היום. אני פגשתי את המנכ"ל של המשרד הצרפתי שאחראי על כל העניינים האלה של רשויות מקומיות, ושאלתי אותו, מה החזון שלך? מה אתם רוצים לעשות במשרד הזה? למה יש לכם בכלל משרד מסוג כזה? הוא אומר, אנחנו רוצים פאי אקוויליבר, ארץ עם שיווי משקל. אם היא תאבד משיווי המשקל שלה, אנחנו נלך לאיבוד. עכשיו תראו, זה מודל אחד של לשמור על שיווי המשקל. אגב, אני חושב שהגרמנים, אולי זה אינדוס המרחב הכי פנומנלי שאפשר למצוא בכלל בכל המדינות. הגרמנים היו כל כך חכמים כשהבינו, או שזה חלק מהמסורת שלהם, שהדרך היחידה לבנות מדינה זה לבזר עד כמה שאפשר גם את האוכלוסייה, גם את המשאבים, גם את אזורי הייצור, לכ-20-30 ערים בממדים מאוד דומים של 300,000 עד 500,000-400,000 איש, חוץ מברלין, שהיא באמת חריגה והיא סיפור בפני עצמו. אז לגרמנים יש את זה כבר באופן מובנה. לרוסים אגב, כן, יש דבר בדיוק הפוך, אני חושב שאנחנו דומים יותר למודל הרוסי, כי לרוסים יש את, כל זה אזור ספר שאין בו שום דבר, עד המאה ה-13 או המאה ה-14, ואז מוסקבה, בגלל המונגולים, הופכת להיות למקום חשוב. כן? ומהרגע שמוסקבה מקום חשוב, הם מצליחים, מנסים להתחיל וליישב את האזורים בין האזור הכי מזרחי שהיה עד לאותו רגע, שזה קייב, עד למוסקבה. אז ספר הוא מאוד חשוב מול עיר אחת, וכשסנט פיטרסברג בא, שוב אנחנו מוצאים את אותו ספר. אבל זה לא גרמניה המאוזנת מטבעה. צרפת אומרת, אנחנו נעשה את האיזון הזה דרך החוקה ודרך משולשים. האמריקאים, כפי שאתם רואים, הם עושים דבר דומה. אז בהתחלה יש את 13 הקולוניות, שהגבולות של הקולוניות האלה נקבעו כבר על ידי האנגלים. כן? והקולוניות האלה ודאי וודאי אינן שוות, אתם יכולים לראות את זה, כן? ניו יורק, מיין וכל הג'רזי ופנסילבניה. אז האזורים האלה הם לא היו שווים. אבל תומאס ג'פרסון, האיש שעומד מאחורי החוקה, מודאג מאוד מהסיפור הזה. מה שהוא עושה, הוא אומר, אני רוצה לחלק את כל האזורים הבאים על בסיס מטריצות של קואורדינטות. ואפילו הוא נותן מפתח, הוא אומר, אני רוצה להגיד גם פחות או יותר מה יהיה הממדים של כל מדינה חדשה. הוא אומר 2 מעלות של קו רוחב ו4 מעלות של קו אורך, ואנחנו נקבל יחידות שהן
פחות או יותר אותו דבר. זה לא המודל שהלכו עליו, אבל פחות או יותר הסכמה הזו עם ההיגיון שלה, זה מה שהאמריקאים עשו, וככה הם חילקו את אמריקה. מדוע? כי ג'פרסון אומר, אני רוצה חלוקה שווה של אזורים. אני לא רוצה מדינות כאלה גדולות ומדינות מצד שני קטנות. אז ראינו מודל, סליחה? לא מתייחסים לאנשים, רק לגדול תכף נגיע, הרי אנשים זה ההתחלה שנותנים את הזכויות, אחרי זה מדברים על השטחים, תכף נגיע גם לשאלה של האנשים. בבקשה, ראיתם את שתי המפות, אני אחזור כדי ליצור את הקונטרסט הדרמטי. בבקשה, חברים, זו מפה של מועצות אזוריות. שימו לב שהן צבועות, היכן שאין לנו צבע לבן, זה יכול להיות ערים, דברים כאלה. תנסו להשיג מפה של הרשויות המוניציפליות בישראל. אתם מוזמנים לחפש מפה. אתם יודעים מה אתם תגלו? אין מפה כזאת. אין מפה שמחלקת את הגבולות המוניציפליים בישראל. יש מפה כזו, אני למען האמת, בזכות קשרים כאלה ואחרים, קיבלתי, לא במשהו דיגיטלי, קיבלתי מפה כזו ענקית, כן, שגם אם תביטו בה לא תבינו שום דבר. מועצות, טלאים על גבי טלאים, מערכת כל כך, רק מהסיבות האסתטיות, כן, היא לא נכונה. רק מסיבות אסתטיות, אתה מבין שזה משהו שהוא לא צודק ולא נכון. אבל תראו איך זה נראה. ככה נראית ישראל, זו החלוקה של ישראל. השאלה היא, למה ישראל נראית בצורה כזו? מה זה, סתם מישהו החליט, צייר מאוד מכוער ומרושע, ישב שם ב-1949 וסרטט את המפות, מישהו באמת לא מוכשר בסרטוט קווים, אחד שחטף איזשהו שבץ מוחי תוך כדי הכתיבה, והקווים התעקמו לו, מה קרה פה? אז בדרום יש אנשים יותר נורמליים. למה? לפי המפה. גם בדרום אין אנשים, בגלל זה המפה נראית ככה. אז זו השאלה שאני רוצה לשאול, בהקשר הישראלי. אני חושב שאנחנו רואים מה קרה בהיסטוריה, מה קורה בעולם. בהקשר הישראלי עולה שאלה, האם אנחנו עברנו מסלול דומה של בניית מדינה? יש כאלה שיגידו כן, היינו באיזשהו סוג של מצב טבעי אצל המנדט הבריטי, ורצינו לעבור לממשל מדיני, עבדנו על בסיס כמה כללים, כמו למשל המקרה של מגילת העצמאות, של מאי 48, וגידו מגילת העצמאות, ודאי יכולה להיות איזושהי מסגרת, כן, של אמנה חברתית, אולי אפילו בסיס לחוקה. אבל אני חושב שזה לא נכון. אני חושב שהשנה הקריטית בהיסטוריה הישראלית היא איננה 1948, אלא נכון יותר פברואר 1949, כן, שמסתיימת המלחמה והסכמי רודוס נחתמים. כן, זה גם הרגע שבן גוריון מכנס מחדש את האספה המכוננת ומודיע להם בצורה חגיגית שהוא הופך אותם למועצה המחוקקת הראשונה. כן? והנה לנו כנסת ישראל הראשונה. למזלנו הרב היה איש אחד, חכם ונועז במקום הזה, שחבל שלא הלכנו בדרכו, שקראו לו הלל קוק, שקפץ מהכיסא שלו וזעק, ועושה פוטש נגד הדמוקרטיה. לנו יש רק תפקיד אחד פה, לכתוב חוקה, לבנות מוסדות ולהכין את העם מבחינות. וזה לא קרה. אבל ברגע הדרמטי הזה, שאפשר היה להקים מדינה, בחרו לעשות את המעשה הקודם שלפני, של הקמת מדינה, ולהנציח את כל המנגנונים שמקימים מדינה בתוך מדינה שהיא קיימת. אז מחלקים את ישראל ב-1949 גם מבחינה גיאוגרפית. ואפשר לראות שהחלוקה הזו היא מאוד ברורה. ישנם יישובים, רשויות מוניציפליות, שהיו קיימות לפני 48. ואחרי זה יש לנו את הרשויות שמוקמות לאחר 48. וההקמה של לאחר 48 היא מעניינת יותר. מדוע? כי היא זו שלמעשה חילקה את ישראל לא רק מבחינה אתנית, מבחינה לאומית, אלא גם מבחינה גיאוגרפית. שם ברגע הזה, לא רק שלא עשינו חוקה ולא בנינו מדינה, גם חילקנו את ישראל לשניים. לישראל אחת ולישראל שנייה. לישראל השנייה יש לה מאפיינים, ודאי וודאי אתניים, לאומיים, מעמדיים, אבל אני רוצה להגיד שיש להם גם מאפיינים גיאוגרפיים. אלה אנשים שחיים במרחב מאוד מאוד מוגדר, כן? והמרחב הזה הוא גם מסמן את הסיכויים שלהם לחיים טובים יותר. אז יש לנו מצד אחד ערים,
ערים ומועצות אזוריות שמוקמות במקביל כדי לבלום את ההסתננות של הערבים חזרה ליישובים שלהם, ומיד אחר כך מתחילים ליישב את כל העולים האלה, אז מקימים עיירות ומעברות וכפרים ומועצות מקומיות וזורקים אחד לתוך השני, אחד נטוע בתוך השני, זה מקביל את זה וזה לא משתף פעולה עם ההוא, ועד היום אנחנו מכירים את הבעיות האלה. אז תראו, פחות או יותר התוואי, אני ניסיתי לבדוק את הסיבות, אולי האונתולוגיות לחלוקה אזורית בישראל. להסתכל על כל מפה ולהגיד מה יש, מה יש שם שמצדיק חלוקה מן הסוג הזה. אז אתם רוצים, יש כל מיני מאפיינים, יש את התוואים הפיזיים, כמובן יש את השאלה הלאומית של יהודים וערבים, ויש את השאלות של השיטה הכלכלית, של חקלאות, מועצות אזוריות, יש גם את העניינים האתניים, כן, של סגירת המזרחים בגטאות כאלה, שהם לא יצאו מהם, כמובן הערבים, סיפור דומה, כן, שגם הם לא יצאו, ולא רק זה, גם נעביר את כל האדמות שמסביב לכפרים הערבים לידי הקק"ל, אותו ארגון, מוסד, שתפקידו הוא להקים מדינה, כדי שאם חלילה הם ירצו לעשות תוכניות מתאר, הם ילכו לבית משפט ונגיד להם, מצטערים חברים, זה ארגון פרטי, זה לא המדינה, אי אפשר לבנות אליהם. אבל המסקנות שאנחנו רואים מהדבר הזה, אחד, שרוב האדמה והמשאבים הטמונים בה, גם אם הם טבעיים או, אם הם טבעיים או בדמות מיסי ארנונה, נמצאים בידיים מעטות. זאת אומרת, ההכנסות שפרופסור צפדיה דיבר עליהן בהרצאתו, אנחנו רואים שזה מאוד מוגדר למי יש את המשאבים האלה כדי להפנות תקציבים לרעננה של 6,000 שקל לתלמיד ו-140 שקל לתלמיד ברעב. אלה הם הפערים שאנחנו רואים, אבל מקדמה דנא מישהו כבר הכניס את הכוכבים האלה למסלולים הנצחיים שלהם, כפי שאנחנו רואים את זה פה. אין ערבוב של אוכלוסייה. החלוקה הגיאוגרפית מנציחה לא רק את ההבדלים הלאומיים והאתניים, גם את הפערים כמובן החברתיים. יש יכולות מועטות לרשויות קטנות, וכמובן, וזו הנקודה שהיא בעיניי הכי חשובה, אנחנו מתחילים לראשונה בהיסטוריה האנושית לראות בצורה מאוד מאוד ברורה שאי שוויון חופף לחלוקה מרחבית. גיאוגרפיה ואי שוויון כמעט היינו הך, במקרה הישראלי זה אולי מ-49, אני עכשיו אנסה להראות למה בשני העשורים האחרונים הדברים האלה רק הלכו והחמירו בצורה דרמטית בגלל בעיקר, הנה, אני אומר, יש לנו בעיה נוספת שהיא דרמטית וחדשה שלא קשורה לכל החישובים שעשיתי עד עכשיו, וזה כמובן הגלובליזציה. מה שהגלובליזציה עושה זה שזו רשת אי וולונטרית שרוצה מתוקף רצונה לחיים לעשות את הדברים הבאים, להעביר בצורה חופשית לגמרי הון, אנשים, סחורות ואינפורמציה. אנחנו רוצים שזה מה שיקרה, אנחנו מפיצים את זה לכל עבר, אבל כדי שדבר כזה יתאפשר בתוך עולם שמחולק למדינות לאום, מה שהשיטה, הרשת הגלובלית צריכה לעשות, זה לחפש בכל מדינת לאום את העתין שממנו ניתן לשאוב את המשאבים של אותו מקום. אני קורא לעתין הזה העיר הגלובלית. תמצאו את זה בכל מדינת לאום, נגיד, במקרה האמריקאי אולי יש כמה כאלה, נגיד סן פרנסיסקו וניו יורק, אולי לוס אנג'לס גם, אבל ישראל תל אביב, ספרד ברצלונה, לונדון באנגליה, בפריז בצרפת ומילאן באיטליה. עכשיו, מה שקורה בגלל שאלה הם המקומות הגלובליים, נוצר מצב מעניין שבו הדרך היחידה של האנשים בכלכלה הגלובלית הזו להשתלב, זה פשוט לנוע לכיוון המרכז. אז כולם רצים למרכז הגלובלי הזה, לעיר הגלובלית הזו, כי שם יש הזדמנויות ושם יש כסף. ומה שהעיר הזו עושה, מעבר לכך שהיא לוקחת את כל המשאבים, בעיניי הדבר החשוב ביותר זה שהיא לוקחת את ההון האנושי ואת החיוניות, הכוחות החיוניים שקיימים בחלקים האחרים של אותה מדינה. ישנו רגע מסוים, וזה קרה בכמה מקומות בעולם, שבו אי השוויון הכלכלי כל כך העמיק מבחינה גיאוגרפית, עד כדי כך שנוצרו שני עמים, עם אחד שגר בעיר הגלובלית, ועם אחר שגר מחוץ לעיר הגלובלית. וכשהעימות ביניהם הפך להיות עימות גם תרבותי וגם כלכלי, האנשים שנמצאים בעיר הגלובלית בכל מקום אמרו אותו דבר. בואו ניפרד, עיר אידנטיות פוליטית. בואו ניפרד, נהיה עיר נפרדת. ברצלונה, מקרה קלאסי. לונדון, כן, תוך כדי הגלובליזציה הזו אומרת, אנחנו חלק מהכפריים האנגלים האלה, הם אומרים להם בואו נלך לרפרנדום ונראה אם זה באמת כך, אנחנו נכפה עליכם להיות חלק מאנגליה
ולא חלק מהאיחוד. הברקזיט הוא על הרקע הזה. הליגה הצפונית בוודאי באיטליה מדברת את זה בצורה גלויה, ובישראל, כפי שאתה אמרת, אתה אזרח במדינת תל אביב, כבר יש דיבורים כאלה, כן? אנחנו במדינת תל אביב. תזכרו שתל אביב הייתה פעם עיר אחת בישראל, חשובה, אבל היה מרכז אינטלקטואלי ומדיני שקראו לו ירושלים, והיה גם מרכז תעשייתי אחר שנמצא בחיפה. היא הייתה עיר עם מדינה עם כמה מטרופולינים כאלה, אבל פתאום נוצר מצב שזו רק מדינה אחת. אם תכניסי לתוך הסיפור גם את יחסי הרכוש, תגלו שהאי שוויון מתבטא בצורה דרמטית, לא רק במשאבים של הרשויות המקומיות, אלא בערכם של הנכסים של אותם תושבים שגרים באותם יישובים. אבל בהקשר הזה מופיעים לנו שני הוגים חשובים מאוד. מייקל פורטר הראשון, שהוא מציב לנו דילמה, הוא אומר, תגידו, איך זה יכול להיות שבעידן הגלובלי אתם מעבירים אינפורמציה ממקום למקום? מובן מאליו שמקום איננו חשוב יותר. אז מה אכפת לנו ממקום? אבל אנחנו רוצים משהו אחר, אנחנו מתחילים למצוא בכל מיני מקומות, קלאסטרס הוא קורא לזה, עד שאנחנו אפילו קוראים לזה קלאסטרס פורטרים, זה השם החדש שנותנים לזה. הוא אומר, יש אנשים מעדיפים לגור במקומות ולעבוד במקומות שיש בהם סביבה תומכת ודומה של פיתוח, החלפת דעות. לא יוצא לנו שאנשים עובדים בבית ועם המחשב הם מפתחים תוכנות, הם חייבים להגיע לסיליקון ואלי או למדינת הסטארט-אפ בתל אביב או לאזורי ההייטק ביוקנעם, הם צריכים להיות במקומות האלה. הם לא יכולים להיות בנפרד. פתאום מקום הוא מאוד חשוב, הוא קורא לזה קלאסטרס, ופול קרוגמן עושה את זה בהקשר אחר של המסחר הרב צדדי, שאם באמת הגלובליזציה הביאה את המסחר הרב צדדי, איך אדם שסוחר באופן יחיד יכול לעמוד מול האתגר הזה. הדרך היחידה היא כמובן ליצור את ה-trading blocks, כמו שהוא קורא להם, ואז יש לנו את ה-economies of scale, כן, שמאפשרות לנו להתמודד ביתר יעילות מול האתגרים הגדולים שהגלובליזציה מביאה. אנחנו מבינים שיש פה לראשונה דרך שניהם משמעות דרמטית לשאלה של גיאוגרפיה והינדוס המרחב ביחס להון ולמשאבים שיש לנו בכל מקום. אבל כפי שאמרתי, יש סכנה גדולה מהתהליך הזה, כי התהליך הזה מביא להתפוררותה של מדינת הלאום. יש לנו ערי מדינה, ערי המדינה יפררו את מדינת הלאום, זה כמעט דבר שהוא הכרחי. כפי שסיפרתי לכם, המנכ"ל הצרפתי הזה אמר שזה האתגר שהם רוצים לעמוד מולו, הם רוצים את צרפת שתעמוד על הרגליים, כן? שלא יהיו דיבורים על היפרדות. תזכרו שאחרי טראמפ, גם קליפורניה וגם חלקים בניו יורק, היו דיבורים על בואו ניפרד, נתחבר לקנדה, מי צריך את המטומטמים האלה שנמצאים במרכז אמריקה, הם רק נטל עלינו, ודאי בישראל, מי צריך את שדרות ומי צריך את באר שבע ומי צריך את אשדוד, הם רק מקשים עלינו, בואו ניפרד מהם, יש פה בכל מקרה שתי מדינות. אז אני חוזר לאריסטו, כן? מי שעושה עוול יש לו יותר מדי, כמובן, ומי שסובל יש לו פחות מדי. אז אנחנו רואים מי סובל מהגלובליזציה ומי מרוויח ממנה. ודאי שמי שנמצא במרכזים הגלובליים מרוויח. מי שמרוחק משם מפסיד בגדול לכל תחום אפשרי, לא רק בעניין של הכנסות. כן? ולא רק זה, זה גם מדינת הלאום היא הסובלת העיקרית. במקרה הישראלי הסבל הזה לא בא לידי ביטוי דרמטי, כפי שראינו נגיד בברצלונה, או בברקזיט, או בליגה הצפונית באיטליה, מטעם אחד, הערבים שמחזיקים פה. אם הם לא היו איום, ההתפוררות הזו הייתה ממש באה לעין בצורה ברורה גם בישראל. זה נתון של, לקחתי מדוחות של ה-OECD, 32% מהצמיחה של כל מדינות ה-OECD נמצאת ב4% מהטריטוריה. כן, אנחנו הולכים ורואים שגם הריכוז של הפעילות הכלכלית הוא באופן דרמטי במקומות מאוד מאוד מסוימים ומאוד מאוד מצומצמים. אז מה אני מציע? חוזר לענייניי. לעניינים המשעממים האלה. זה המפה המוניציפלית בישראל, אמרנו, היא מחולקת לפי אתניות ולאומיות ודת. אנחנו מקבלים שבטים. החברה הזו הולכת, והשסעים הולכים ומעמיקים בגלל התהליכים שתיארתי, כל שבט הולך ומתבצר בעמדה שלו, זה חברה מפוארת. כן? אין לה סיפור משותף, אין לה אתוס, זה בכלל לא מדינה, זה, איך אמר בני פלד, ועד הקהילות של ארץ ישראל. כן? ועד של קהילות, זה לא מדינה, זה משהו שגם הולך ומתדרדר ממעמד של כמעט מדינה למעמד של כמעט קהילה. כן? עכשיו אנחנו צריכים להחליט, ישראלים אחראים, מה אנחנו רוצים לעשות עם המקום הזה? האם הוא באמת נבנה בצורה נכונה, האם אפשר עדיין
להציל את המצב. אני חושב שאפשר לעשות את זה. כן? באופנים הבאים. אחד, לעבור לבחירות אזוריות. אנחנו צריכים לא פחות מ-120 מחוזות. פעם אחת הייתי בוויכוח עם שמעון שטרית על העניין הזה, הוא הביא את ההצעה של 60-60, 60 אזורי, 60 יחסי. והתווכחתי איתו והוא אומר לי, אבנר, אל תדאג, יהיה נציג לבאר שבע. אמרתי לו, פרופסור שטרית, לא ירדת לסוף דעתי, רק בשיטה שלי, יהיה סוף סוף נציג לתל אביב. בתל אביב תפסיק לדבר בשם אלוהים, בשם הממלכתיות, בשם האחריות הלאומית ובשם הביטחון הלאומי. דברו בשם האינטרסים שלכם. לגיטימי לגמרי, כפי שכולם מדברים. בואו נעשה פאזל של כל האינטרסים כדי להגיד, זה האינטרסים של כל המדינה. אז אמרתי, אני גם הצעתי איזשהו מפתח כדי להימנע מהסחרחורת הזו של איך נקבע גבולות. אמרתי, יש כבר גבולות מוניציפליים. בוא נגיד שרשות מוניציפלית שיש לה קאדר של מנדט תיחשב מחוז, אין לה תתאחד עם השכנה, יש לה יותר תתפצל למחוזות משנה וחילקנו את ישראל בלי בעיה. הדבר השני שאני רוצה להגיד עליו כמה מילים, ואני שמח מאוד שאני חלק מהעניין הזה, ייתכן ואתם שמעתם את זה, אבל משרד הפנים הקים ועדה לאזוריות, שבוחנת את האזוריות. לשמחתי הרבה, אני הייתי האדם שגם השראה, ואני האדם שדחף לזה בכל הכוח, כולל הבאת, יחד עם מרדכי כהן הנפלא, במשרד הפנים, שהוא היזם של כל הדברים האלה, כן, והוא אחד מאיתנו, ואפילו להביא קרן שתתמוך בדוח הזה, והדוח יתפרסם בעוד כמה שבועות. יש הרבה בעיות עם הדוח הזה. הרעיון הוא ליצור שכבה שלטונית נוספת בישראל, שתהיה שכבה אזורית, שתאחד כמה רשויות מקומיות, יהיו לו סמכויות שילקחו פרופסור צפדיה מהממשל המרכזי, כן? כי גם הם צריכים להיות עם תכנון גם עירוני ומרחבי וגם תכנון של חינוך ומיסים שהם יוכלו להטיל. זהו, זה משהו שהופך את האשכולות להרבה יותר משמעותי. האשכולות זה תא גזע, אני קורא, של הסיפור. אז זו גם הצעה אחרת שאתם בטח תשמעו עליה. אבל מה שמעניין אותי זה מי מתנגד? מה? יש לי... איך אני שם פה וידאו? אתה חייב מי מתנגד? תראו. הייתי, לפני הבחירות, ראיתי איזה פוסט שרץ בפייסבוק. אני לא בפייסבוק, אבל שלחו לי אותו בוואטסאפ. קובי ריכטר אומר, שר הפנים אריה דרעי הקים ועדה לאזוריות, שהתפקיד שלה לחלק את ישראל לאזוריות, כדי שעיירות וערים חרדיות ישאבו את כל המשאבים של החילונים. אני הייתי בשוק מהדבר הזה. בראש שלי אמרתי, כן, מי שהתנגד זה דווקא הערבים והחרדים, כי אנחנו מייתרים אותם בשיטה כזאת. מסתבר שדווקא המרכז מתנגד בתוקף לחלוקה. Yes, I think it's about time we reform local government. Do you then? Yes. At least I think I did. That is, I'm not wholly against it. Although there are many convincing, some might say conclusive arguments against it. Some might indeed, Bernard. Yes. Why? Because, Bernard, once you create genuinely democratic local communities, it won't stop there. Right. But of course it won't. You see, once they get established, they'll insist on more power. And the politicians will be too frightened to withhold them, so you'll get regional government. Would that matter? So the truth is done. Now, what happens at the moment if there is some vacant land in, say, Nottingham, and there are rival proposals produced, you know, a hospital, a college, or an airport? Well, we set up an interdepartmental committee. Department of Health, Department of Education, Department of Transport, Treasury, Environment. Ask for papers, hold meetings, propose, discuss, revise, report back, redraft, and all things. Precisely. Months of fruitful work. Leading to a mature and responsible conclusion. But if you have regional government, they decide it all in Nottingham. Probably in a couple of meetings, complete amateur. It is their city. And what happens to us? Much less work. Yes, much less work. So little that ministers might almost be able to do it on their own. So we have much less power. Well, I don't know whether I really want power. Bernard, if the right people don't have power, do you know what happens? The wrong people get it. Politicians, councillors, ordinary voters.
But aren't they supposed to in a democracy? This is a British democracy. How do you mean? British democracy recognizes that you need a system to protect the important things of life and keep them out of the hands of the barbarians. Things like the opera, Radio 3, The countryside, the law, the university, both of them. And we are that system. Gosh. אוקיי. אני חושב שזה האקורד סיום ראוי למה שרציתי להגיד פה. טוב, קווים לדמותה של ישראל חדשה, כפי שאני רואה אותה אחרי אותה חלוקה אזורית, זו ישראל מיקרופון. זהויות אזרחיות ומקומיות. אני אומר קווים לדמותה של ישראל חדשה. מי שחושב שזה אינדוס מרחב במובן הטכני והמשעמם לא מבין שאנחנו מייצרים פה משהו חדש לגמרי. זהויות אזרחיות ומקומיות במקום הזהויות המטאפיזיות כפי שאני קורא להן. צמצום אי השוויון הגיאוגרפי, ביזור של הכלכלה והצמיחה הכלכלית, חיזוק הקשר בין סמכות לאחריות של פוליטיקאים, צמצום כוחה של הסקטוריאליות, צמצום כוחם של קבוצות קיצוניות, תשתית חברתית ופוליטית סוף סוף שיכולה להוביל אותנו לאותה נקודה של 1949 ולקחת את הלפיד מהלל קוק ולהגיד הנה עכשיו אולי אנחנו יכולים לעשות את המעשה הזה ולבנות מדינה שהיא באמת מדינה. תודה. תודה רבה, תודה רבה לאבנר. 2-3 שאלות. אבנר, זה הרצאה מבריקה, פשוט מבריקה. מה שחסר לי בה זה אנחנו בכנס מרחב שפה. זאת אומרת, הקטע של רוב המדינות בעולם, בעיקר הדמוקרטיות, מאורגנות לפי שפה. איטליה זה איטלקית, צרפת זה צרפתית, ודווקא בבוטם אפ, בשיטה של מלמעלה למטה, זה השפה. בעצם ההתארגנות הייתה, בכל המדינות היה קודם את השפה המדוברת, והם התארגנו במדינות לפי השפה, וככה אתה יכול גם ליצור את ההסכמה, אפילו על מפה. אני חושב המפתח. תראה, ניר, אני לא בטוח ודאי שאני לא נגעתי בשאלת השפה. אני יודע שזה משהו שהוא בוער בעצמותיך בצורה הכי בוערת שאפשר לדמיין. אני לא נתתי את הדעת על העניין הזה, אבל כשאני התייחסתי לעניין הזה, התייחסתי במובן של תפיסות עצמיות. אולי זה ייצור שפה חדשה, אולי אנשים במקום מסוים יפתחו מושגים חדשים לגבי האופן שבו הם רוצים לנהל את הקהילות שלהם. אמש נתפסתי בחוץ על ידי פרופסור ספדיה שאומר לי, רגע, אבל אתה רוצה להלביש שבלונה כזו מערבית על כל המקומות, איך אתה עושה דבר כזה? אמרתי לו, אבל תראה ארז, אם יהיו שם אזורים כאלה שיעבדו נגיד על בסיס הטמפלט הרפובליקני הזה שאני מציע, אבל אנחנו נגלה שכל יחידה יש לה אופי ייחודי משלה, שפה משלה, ערכים משלה, איזשהם פרקטיקות משלהם, סמלים משלהם. מה שמדאיג אותי, כן, מההיבט הזה, זה שהשיטה הקיימת לא מאפשרת צמיחה של שפות מקומיות, לא מאפשרת צמיחה של מנהיגות מקומית, של מסורת מקומית. כן, אולי, לא שאני נותן לך תשובה, אבל אולי שיטה כזו יכולה לאפשר משהו שאתה מבקש שיהיה. פרופסור בן זקן, הרצאה נהדרת, תודה לך. שאלה מהכיוון שלי, כשאתה מדבר על ה-redistribution of wealth, לא התייחס אל אדם סמית, והנקודה שאני מתייחס אליה, שאומרת שבעצם ה-nation's wealth נמצא בכושר הייצור. וזה חוזר לנקודה שאמרתי אתמול, בישראל תפתח תחום שהוא מעל או מתחת למדינה, שזה אומת הסטארט-אפ. שלמעשה מרגע שיש לך נדל"ן קל מאוד להעביר אותו, או משאירים אותו בנקודה מסוימת. עכשיו רק עוד נקודה להוסיף. יכול לעלות על זה? כן, ודאי. ההצטברות אל הערים נובעת מהחינוך של הילדים. אני רק אמרתי את זה אולי בהערה אחת, אבל אני חושב, אתה צודק, לא בכיוון הנכון. אני חושב שהשאלה הדרמטית ביותר ב-wealth בעידן הזה, היא לא באמת שאלה של הכנסות.
שאלה של יחסים. לשמחתי הרבה, אני, כפי שהציג אותי דודו, אני בכל מקום, כן, הראש שלי מתפזר לכל מיני דברים. וכשעשיתי את הדוקטורט, אז עשיתי היסטוריה של המדע, אבל תמיד רציתי ללמוד היסטוריה כלכלית. והיה שם בוב ברנר, אחד הגדולים ביותר, אמרתי איך ללמוד עם ברנר את ברנר דיבייט, כן, על עליית הקפיטליזם. והוא אחד ההוגים החשובים שטען, מרקסיסט, שטען באופן שיטתי שזה רק יחסי הרכוש שמעצבים את מה שאנחנו קוראים לזה political economy. יותר מאוחר, כשהגעתי ארצה ב-2011, אני ביולי 2011, יוני משהו כזה, אני שלחתי רשימה לעיתון הארץ, אלוף בן היה אז עורך הדעות. והרשימה, הכותרת שלה הייתה, זה לא העבודה, זה הרכוש. וביקשתי שיפרסם, והוא כתב לי חזרה, אבל זה ככה, הוא התחיל להתווכח איתי, עניתי לתשובות, הוא פרסם אותה, זה היה כמעט חודש לפני המחאה החברתית. והתחלתי את הרשימה בסיפור, אגב, הוא סיפור אמיתי, כן? של שני חברים, אני וחבר שלי, בצבא ביחד, אחרי זה הולכים לאוניברסיטה, שוכרים דירה, חולקים את אותה קופה, כן? אחרי זה יוצאים לשוק העבודה, מרוויחים עם אותו מקצוע פחות או יותר אותה משכורת, רק אחד פתאום יורש דירה של סבתא, והשני ממשיך לנדוד מדירה שכורה לדירה שכורה. דרמטי. דרמטי. אני חושב שמשבר הדיור, אפרופו בהקשר הזה, משבר הדיור מתחולל בישראל בדיוק מהסיבה הזאת. זהו הרגע ההיסטורי שבו כל בעלי הדירות מתים, כן? או הדור הזה מתחיל למות. וכשהדור הזה מתחיל למות הוא מעביר את הדירות לדור הבא, וכשמעבירים את הדירות לדור הבא, לראשונה אנחנו מוצאים בישראל מעמד שלא היה קיים קודם, הוא היה קיים באירופה, של בעלי האדמות. כן? בעלי האדמות בשרון, בעלי האדמות משנות ה-90 ואילך. קח את סין, הם מאמצים את אדם סמית, וכושר היצור בסין... סמית לא דיבר על יחסי רכוש, זה ההבדל. לא, אני מוציא את הרכוש אותי, הסיפור של הרכוש שהתחילו להביא זהב, הרבה זהב, מדרום אמריקה לפורטוגל, ונאמר שזהב אי אפשר לאכול, זהב זה לא מזון. כשאתה מגיע אל משבר הנדל"ן הגדול, הסאב פריים בארצות הברית, מחירי רכוש, מחירי נדל"ן הגיעו לכך, טפל בזה בחינם. זה היה משמעות. כושר הייצור, לדעתי, כלומר, אני לא מהכיוון הזה, אבל לדעתי כושר הייצור הוא הוולט האמיתי. אני רק אסכם את זה, אני אגיד ודאי, אם אנחנו לוקחים בחשבון שיחסי הרכוש זה הדבר הדרמטי ביותר לגבי אי שוויון, ודאי וודאי שהטיעון שלי רק הולך ומתחזק, כי רכוש במקום מסוים שווה הרבה יותר ממרות. יש לי שאלה, יש לי הרבה מה להגיד, זה נורא מעניין, אבל יש לי שאלה אחת. רזולוציה, אתה מדבר על מפת ארצות הברית או צרפת, שאנחנו כולנו ניו ג'רסי, אז אולי זה יותר דומה למפת ניו ג'רסי שאתה צריך להשוות אליה. אנחנו ניו ג'רסי. אנחנו כולנו ניו ג'רסי אחד. כן. אז לכן אני אומר, אני לקחתי מדינה, ניו ג'רסי היא מדינה בתוך ארצות הברית. אנחנו מדינה כל כך קטנה, האם ההשפעה... אני מכיר את הטיעון הזה מהכיוון האחר של בחירות אזוריות, אנחנו מדינה כל כך קטנה. נכון, מבחינת גיאוגרפיה אנחנו מדינה קטנה, ומבחינת הסכסוך הדמוגרפי שיש פה, אנחנו מדינת ענק. אנחנו צריכים לטפל בעניין הזה אולי בצורה מרחבית. אוקיי, חברים. תודה רבה.